מה קורה, חברים? תקשיבו, יש מתכונים שאתה עושה אותם כי ביקשו שתכין אותם באיזה אירוע, או שהילדים שלך אוהבים, או כל מיני כאלה, אבל כשאתה מתבגר, נגיד, אני קרוב לגיל 40 עוד רגע, אתה חושב על מתכונים כלילים מטעמי בריאות, שזה בעצם הכי מבוגר שיכול להיות בעולם לחשוב, אבל אין מה לעשות. אני הולך להכין סלט דגים, ים תיכוני, טעים, כיפי, על טחינה עם לבנה וברוסקטות קטנות, מתכון פשוט וטעים. בואו נתחיל. דבר ראשון, אני משתמש בדגים. כל דג ים לבן טוב יתאים פה למתכון הזה. דניס, מוסר ים, בר ים, אפשר במה שבא, מלח על הדג על ההתחלה. אם אתם רוצים לעשות דג טוב כמו במסעדה, בואו תראו מה אני עושה. אני שם שמן זית, נותן לו להתחמם. אתם מכירים את זה שאתם עושים בבית דג, שאיך שאתם שמים אותו במחבת הוא מתקפל. ולמה במסעדה זה לא ככה? הנה, אני עכשיו הולך לחשוף איך עושים דג כמו שצריך. אז ככה, אני שם את הדג על גבי האור על מחבת חמה, ובעזרת תרווד, צלחת, יד עם כפפה, הכל יכול לעבוד. אני לוחץ את זה למשך 15 שניות, כדי שיהיה לי משטח ישר, ואתם תראו שהדג לא מתכווץ לי, וככה האור יהיה קריספי. תסתכלו מה קורה. שם את זה, ובעזרת התרווד שלי, אני פשוט נותן לו לחיצה, ממש פעולה של גיוץ. דבר שני שאני מוסיף, אני רוצה טעמים ים תיכוניים שלנו, תבלין שווארמה. טעים איכותי, כזה שקונים בסופר בלי גלוטן. אני בענייני גלוטן, אני בבית שלי לא נכנס ברור של גלוטן, כי נועה הבת שלי היא צליאקית, אז אני חשוב לי מאוד מאוד להשתמש בתבלינים כאלה, שאני יודע שרשום עליהם בלי גלוטן. ועכשיו לחלק הכי כיפי שיש, אני משתמש בסלט הזה עם המון עלים. מה שאתם אוהבים? פטרוזיליה, כוסברה, ננה, שמיר, בזיליקום, בצל ירוק, אני שם פה גם בצל סגול, הכל עובד. תקלטו איזה יופי. תקלו איזה סלט רענן ומדהים יש לנו כאן. זה הזמן שאני הופך את הדג. אתם רואים? הוא נשאר ישר, הוא זהוב, יפה. וזה כבר שלב שאני לא נותן לו טיגון בחום מאוד גבוה, לאהבה בינונית. הבסיס של המנה, אני הולך לעשות טחינה בשילוב עם לבנה, שתיתן לי טיפה חמיצות, פה יש לי גם זאטר. טעים. אני רוצה שתכינו את המתכון הזה, ותדייגו אותי באינסטגרם, שאני אהיה גאה בכם. אתם תהיו גאים בי, זה נורא כיף. אני שם לבנה, נניח משהו כמו 3 כפות קדושות. טחינה איכותית, טובה. אגב, ללא תוספת מלח. ועכשיו שלוק קטן של מים קרים. יש לי פה עכשיו מים קרים, מלח. אני לא שם הרבה, כי גם בלבנה שלי יש מלח ולכן אני לא צריך. זהו, עכשיו ככה. אם אתם רוצים טחינה מוקצפת, אוורירית, טובה, תשתמשו בבלנדר מוט. אני, זה מכשיר חובה אצלי בבית, אני משתמש בזה למיליון דברים. כל הוויניגרטים האלה, הטובים והזה, זה כל הרעיון של ההקצפה, זה מה שהופך את זה לאוורירי וטוב. אוקיי. עכשיו, למה היא קרמית ככה? גם בגלל ההקצפה, אבל גם בגלל ממות כמוני, אני חייב על זה חתיכת לחם לאכול עם הסלט, אז הבטחתי לכם ברוסקטה מהירה. יש לי כאן את השמן זית עם הדגים, עם התבלינים, במחבת. אני לא זורק את זה, תסתכלו מה אני עושה. אני לוקח בגט, זה יכול להיות חלה, זה יכול להיות לחם לבן, באמת הכל יכול לעבוד נפלא. אני קולה את זה בשומן
שטיגנתי בו את הדג בעצם בשמן זית, עם התבלינים, עם הכל. טוב, הלחם שלי קלוי ומקבל את הריח הכיפי של השמן זית עם התבלינים. ובאופן כללי, הרסק הזה זה מעדן מלחים. זה פשוט רק עגבניות, אני לוקח ואני מורח את זה, וזה בוסקטה מופלאה. מה שאני עושה, אני לוקח מעט מהעלים של הבזיליקום, ואני פשוט קורע אותם. ואני מניח על הברוסקטות האלה שאני מזכיר לכם שספוגות בטעם וניחוח של דג, שמן זית. מה אנחנו צריכים יותר מזה, חברים, שיש לנו את כל הטוב הזה, גם הברוסקטות, עם העגבניות, עם הטחינה, עם הסלט דגים המושלם הזה. קחו בקבוק יין, תמזגו לכם, תעשו כיף, שיהיה לכם בתיאבון. ערוץ האוכל.